היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין לביבות מאוד טעימות, קלות, קראנצ'יות. אני מכינה אותן מתפוח אדמה ובטטה, והן פאווה. ניתן להגיש אותן בתוספת של שמנת חמוצה, או ניתן להגיש אותן כתוספת לארוחה בשרית, או בכלל. הלביבות עצמן, ברגע שאנחנו מוצאים אותן מהמחבת, הן עדיין טיפה רכות, והן עוד קצת מתקשות ברגע שאנחנו נותנים להן טיפה להצטנן. ומשם מגיעה כל הקראנצ'יות שלהם. אז ככה, לא לפחד אם ברגע שאתם מוציאים אותם, הם רק יציבות ולא קראנצ'יות עדיין. זהו, פשוטות, קלות, טעימות, מתאימות לחג שלנו, והאמת היא, אני מכינה אותם לא רק לחג. זהו, שנייה לפני שנתחיל, לימון לא נשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. בואו נתחיל, חברים, מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות.